אז מה אתה? מוסלמי? נוצרי? בדואי? דרוזי? זה לא באמת משנה, הרי בסופו של יום אתה ערבי ישראלי. בשנים האחרונות אנו עדים למגמת עלייה של ייצוג ערבים במדיה ובתרבות הישראלית. ואני מאוד אוהב שאתם מחבקים את האומנות שלי, אבל אני אעריך את זה גם תחבקו את הפלסטיניות שלנו, זה הנרטיב שלנו. מבחינת רוב הציבור הישראלי, אותם אייקונים נחשבים ערבים ישראלים. אלא שבציבור הערבי, יותר ויותר צעירים מגדירים עצמם בכלל כפלסטינים. ולא הולכים לפי המוסכמות הקבועות במיינסטרים הישראלי. אז מה עומד בבסיס השינוי בהגדרת הזהות? תם בן עפר הוא אחד מסמלי השינוי שעובר כיום הדור הצעיר. מבחינתו, יש היררכיה בין מספר זהויות אותן הוא נושא, שתלויות לא פעם במקום בו הוא נמצא. תלוי עם מי אני נמצא. באמת, תלוי איפה אני נמצא. פה בארץ אני אגדיר את עצמי פלסטיני. בכל העולם אני אגדיר את עצמי פלסטיני, אבל מול ערבים ומול פלסטינים, אני חושב שאני אדם לפני הכל. אבל פה הפלסטיני, הגדרה הפלסטינית, זה כי משהו שמנסים למחוק, אז היא מדרגה. גם כשאני אומר שאני מוסלמי, זה לא אך ורק דת בשבילי, זה לא דת אפילו, זה לא שאיסלאם זה לא דת, בשבילי זה לא הדתיות של זה, זה עיד אל-פיטר טענה, זה התרבות, הארומה, הריחה, אתה באת לנושא. אבל זה עניין של סטטוס, נכון? בוא נדמה את זה לסטטוס. סטטוס פה, הנה פה זה קיים. אם אני בישראל, אז הסטטוס שלי הגדול זה אדם, בן אדם, נגיד ככל. אז פה כשאני בישראל, אז דוחפים אותי, אין לי תנאים של בני אדם, אז כן חשוב לי לצעוק על המדרגות הנמוכות יותר עד שאני אעלה לסטטוס, שזה פלסטיני, שזה אותן מדרגות שתאמר מדבר עליהן, למעשה שלבים בפיתוח הזהות הקולקטיבית שהממסד שואף לטפח בקרב הערבים בישראל. מערבי פלסטיני מצופה שתתקדם לערבי ישראלי, שעושה שירות לאומי ואולי אפילו משרת בצבא. ממש, כרטיס כניסה לחברה הישראלית. ביר אל-מכסור הוא כפר בדואי בצפון שתושביו מגדירים עצמם ערבים ישראלים, וחלקם אף משרת בצבא. במקום כזה, אין ספק שהעיסוק בזהות הוא לא משהו שמטריד את התושבים. محمود حجرات تושב הכפר עבר תהליך של פלסטיניזציה או התפכחות כלשונו מהשליית הזהות הערבית ישראלית. בימים אלו محمود מקיים מפגשים עם צעירים וצעירות מהכפר כדי שיעברו תהליך דומה לזה שהוא עבר. ليش ما حدا بيحكي عن موضوع الهويه بالجو بالقريه هاي اول شيء التوعيه مين موجود الشيله قد ايه فكره انه لازم نكون احنا مع الدوله حتى لو انه تكون هويتنا محدده فهذا الموجود يعني ماشيين على الموجود بدون ما نغير بدون ما نفكر على اجدادنا اللي قبل وهذا الشيء الموجود ايش اللي نخلصين للصبا انا لو ما اصلح لاבין انا لو شو لو ما اصلح لاבין انا خايف شغم بكل خبره وبكل كبوصه יש كبوصه خلاصه قربان شمكربن تصمو متى شيء ואני חושב שהתפקיד שלי זה להסביר לו למה חשובה הזהות. انت كنت تعرف حالك اسرائيلي كنت اعرف حالي اسرائيلي الجو اللي حواليك الموضوع مو مطروح ما تفكر به يعني هذا الموضوع ما تتفكر به فيه فخلاني ابلش هو انتقالي من البلد اللي انا عايش بيها واتعلم بيها لمدرسه مارلي اسابيلي מבחינתו של محمود העניין פשוט. כל מה שהוא הזדקק לו היה פקיחת עיניים. במקרה שלו, זה היה מעבר לבית ספר ביישוב אחר. שם הוא זכה לקבל חינוך שונה שגרם לו לגבש את זהותו כפלסטיני. محمود זוכר במדויק את האירוע המכונן שגרם לו לחשוב אחרת. אסטאז אל-ערבי גאל לי אנו בדק תקדם קסידה בלמסאבקה, פבלשת אדור על קסידה. לגית קסידת התאשירה לשער הישאם אל-ג'ח. קסידה ת'וריה اللي فيها الوضع العرب والتشتت والتفرقه والعنصريه وكل الشغلات هاي فكانت نقطه بدايه لبحث بالقصائد وبالشعر بالذات طب ايش بمنع من التوعيه والتربيه للهويه توصل البلد ليش متعلق بالقيادات قياده البلد رئيس المجلس واللي حواليه هذا الشيء اللي علاته مدعوتين كخ هو مفتاح لجيبوش الزهوت
וזה המסר של מחמוד לצעירים. אחר תעריף לאנסן הוא כאן חי לו תאריך. פיה שב, אקרא תאריךק. שוף איש סר מעק גבל. ובלור שחסיה. ותפקיר اللي يتماشى مع اللي انت موجود به. כדי ללמוד יותר על כל נושא הזהות הפלסטינית ועל מה בעצם גורם לכל אותם צעירים ערבים שחיים במדינת ישראל להגדיר את עצמם כפלסטינים, באנו לבקר בעמותת בלדנה, עמותה הממוקמת בחיפה ושעוסקת במחקר ואולי גם בחיזוק של אותה זהות. بلدنا هي جمعية مستقلة اللي بتشتغل مع الشباب في الداخل الفلسطيني، جمعية اللي اجت بالاساس مشان تكون اطار حاضن لكل الشباب العرب الفلسطينيين اللي موجود، بتضم عدة مشاريع اللي هي بتشتغل على كل موضوع القيادة، على كل موضوع مناهضة الخدمة المدنية، مناهضة العنف، مناهضة كل الاشياء يعني اللي بتهدف لتشويه الهوية الفلسطينية. بنتعامل مع بنشتغل مع شبيب اللي هن من اجيال 13 لاجيال 29 بمراحل مختلفة بمشاريع مختلفة. מבחינת קאמר, הזהות הפלסטינית קשורה לשורשים שלה והמקום ממנו היא באה. הלוא היא פלסטין הכבושה מאז 48. טוב, שו לסבאב אלי בתאדי ללחבטה חול מודוע להוויה הפלסטינית? المدارس اليوم موجودة عندنا في الداخل الفلسطيني هي تنتهج يعني المنهاج اللي موجود فيها هو منهاج تعليم تعن كل إسرائيلي ما في تطرق لكل موضوع الهوية الفلسطينية الرواية التاريخية الفلسطينية للشباب العرب المدارس العربية اليوم بتتعرض لعدة تضييقات بالإضافة لأنه في نوعية رقابة معينة من ناحية مضامين إيش هي بتقدر تمرك للطلاب العرب تقريبا في عندك ما يقارب من الأبحاث اللي طلعت ما يقارب بين 30-40% من الشباب العرب اللي بعرفوا حالهم الفلسطينية بدون معرفة اللي هي كافية لكل موضوع الهوية. روام شراتي מנהלת שותפה בעמותת סבק הרעות, הפועלת עם בני נוער ערבים ויהודים לקידום שותפות דו-לאומית כלשונה. שאלתי אותה, מה גורם ליותר ויותר ערבים כיום, בעיקר מהדור השלישי של הנכבה, להגדיר את עצמם כפלסטינים? בשנות ה-80 וה-90 קרה משהו בעקבות יום האדמה שהיה בשנות ה-70, אוקיי? אז כאילו, אם נסתכל על שני דברים שהיו מאוד מאוד חזקים לזהות הפלסטינית ב-48, העניין היה שנות ה-70, זה גם ההפגנה הראשונה של ההתארגנות הראשונה כפלסטינים פה, שהם כאילו עושים משהו נגד הממשלה, והדבר השני זה היה באמת אירועי 2000. אני חושבת מאז אירועי 2000 אנשים יכולים להגיד, והדור השלישי החזק, גם זה עניין של דורות, הרי הדור השני לא יכול באמת, הוא היה יותר מפחד ויותר מפוחד, וגם אימו עליו בכל מיני שיטות. עכשיו, את לא יכול לאיים על פלסטינים, על הדור השלישי. הדור השלישי הוא מאוד מאוד חזק, גם משכיל. יש את העניין הזה, ההשכלה היא מאוד מאוד חשובה בעניין הזה, שאני חושבת שהיא מאוד מאוד תרמה. ב-15 ליוני 1948, הגיע לכפר הידיעה, على جيروش ميافو احنا من وقت الاحتلال لليوم احنا عم نتعرض لموجات عنصريه مختلفه من قبل الدوله الشباب اليوم الموجودين بتعرضوا لعده انواع عنصريه يمكن موضوع الاحداث الاخيره كل التعرض اللي بتعرض له الشباب العرب من ناحيه تضييقات مختلفه وفي كمان كل موضوع الطائفيه رغم ما ننسى في شي مرحله لما احنا بدنا نتهرب من كل موضوع الطائفيه واليوم في عندنا بالذات في عندك عده احزاب عده مؤسسات اللي بتشتغل مع هاي الشريحه مشان توعيهم على كل موضوع الهويه الفلسطينيه والهويه القوميه فمن هذا المنطلق ممكن يكون كمان حيز للهروب من موضوع الطائفية هو الانتماء أكثر لموضوع الهوية الفلسطينية. אז לא רק שהחברה הפלסטינית מאותגרת מבחינת העדתיות שלה, אלא שגם מדינת ישראל מייצרת הפרדות נוספות המקשות על גיבוש זהות אחידה. הפילוג הפלסטיני הפנימי, הסגר, המחסומים, החומה, כל זה בעצם יצר איזשהו מצב שונה ופילוג בין הקבוצות השונות של הנוער הפלסטיני, שלדעתי זאת אחד המטרות של המדיניות הישראלית, שאנשים יקרו לעצמם פלסטינים, אבל שזה יהיה פילוג פנימי ושוני, ובאיזשהו מידה גם קונפליקט ביניהם, יצירת דימויים שונים אחד על השני, איך שהפלסטינים מעזה, התפיסה שלהם, הדימוי שנוצר על הפלסטינים בירושלים או בתוך ישראל,
הדימוי הזה והיצירה הזאת של זהויות שונות במידה מסוימת משרתת את ה את, את המדינה, את הכיבוש, את השליטה של ישראל על הפלסטינים. ليش تعزيز الهويه الفلسطينيه مهم؟ تعزيز الهويه الفلسطينيه انتماء للشعب الفلسطيني، انتماء للقضيه الفلسطينيه، كوني جزء لا يتجزا من الشعب الفلسطيني وكوني جزء لا يتجزا من فلسطين بشكل عام، انما لا يعني منع كل موضوع الفصل بين الفلسطينيين كان داخل ضفه غزه ولا القدس، الشتات والشتات، كل موضوع التقسيمات اللي انعملت، بينما احنا جزء لا يتجزا من موضوع الهويه الفلسطينيه. נראה כי חלק מדור הערבים הנוכחי כבר פחות חושש להתגאות בנרטיב ובזהות שלו כפלסטיני. אני חש מהפעילות הפוליטית שלי בבתי ספר במגע עם הגיל הזה, יותר ויותר אני חש שיש גיל שאומר אני פלסטיני. אלא שבקרב אותם צעירים ההרגשה היא שהממסד ממש נאבק בזכותם להגדרת זהות עצמית. أنا بقدر أقول حالي أعرف عن حالي فلسطينية. الدولة يعني بتحاول تزرع بمخنا هذا الخوف وهذا الاضطراب هذا يعني الشكوك بتفكرنا مش بحاجة نعرف عن حالك فلسطينية. هذا بالضبط الدولة بدهم يعني يفكر. מה קורה כשהערבים המתגאים בזהותם מנסים להגיע אל המיינסטרים? כדי לבדוק זאת, אין במה מתאימה מכך מאשר ההופעה של תאמר נפאר בחיפה. בה הזהות הפלסטינית פוגשת את היהודית-ישראלית. אנחנו לא רוצים אותו פה! שיגדיר את עצמו איך שבא לו, אנחנו יודעים שיש מדינה אחת, מדינה יהודית. המדינה הזאת היא של עם ישראל. אני לא מקבל את ההגדרה הפלסטיני, יש ערבי ישראלי. זה מה שיש. אני הגעתי היום על הדעת שאני אורג'ין אינו פי ערב בחפוש מנתהדידת תבעיתן ובאיזן אללה בסיר בסמניח. انت عربي بفهم اللي بيستحيش بهويته وبيستحيش انه هو عربي كيف بتعرف حالك انا احرف حالي كعربي مسيحي فلسطيني اذا بتيجي للهويه فلسطيني عايش باسرائيل لانه للاسف هذا الوضع فاهم شو قصدي دعم لتامر ودعم لانه احنا عرب لازم ندعم هذا الشخص اللي هو مش مستحب عربيته ومتفائل انه هو عربي وبيجي بقدم كل جراءة למה המדינה צריכה לשתף פעולה עם אנשים שמעוררים לאומנות פלסטינית? אלא שגם בהתלטות היצרים הצלחנו למצוא ישראלים התומכים בזכותם של ערבים להגדיר עצמם כפלסטינים, גם אם זה מלווה בהסתייגות מסוימת. לי אין קושי עם איך שהוא מגדיר את עצמו, כי בתפיסה שלי כל אחד יגדיר את עצמו איך שהוא רוצה. זה בסדר. אני חושבת שזו טעות בעיניי שהוא מגדיר את עצמו כפלסטיני בשעה שהוא גר במדינת ישראל, מבקש תקציבים מקרנות ישראלים, אבל אני לא אסנע בן אדם או ידיר בן אדם רק בגלל שהוא רואה את הזהות שלו אחרת. ערבי ברברי, ערבי אינדיאני, ערבי מסריח, מה עם בגרות? קנו לי אחמד, ערבי תתיח. הקהל החצוי, זה הערבי וזה היהודי, משולב לגמרי. כשהוא שר על העלבונות שיהודים מתיחים בערבים, ערבי אינדיאני, ערבי ברברי, ערבי מסריח, הוא משקף לקהל טעימה מהמציאות המורכבת שאיתה מתמודדים ערבים אזרחי ישראל. אני חוד נסטני, חוד לוסי אהריש, מתלן, אני ג'ד בחקי. הנה היא סמל. هلا واحد من المتظاهرين هون صرخ بوجهي قال لي تبيه ولما يبيه تخش يبيه عربي اخر مناسب لهم ان يختاروا العربي يعني انه مش العربي الفلسطيني ما خصش مناسب انهم يختاروه هم يعني هنا مثلا بيقولوا لي مرات هاي لوسيا هاريش بفوت على لوسيا هاريش ما بعرفش 100,000 فولور بالفيسبوك ولا عربي تقريبا يا زلمه 250,000 250,000
شوف اللي هذا كل كفود اتميتسجت تعرفين نخون ولا عربي قال اهيم ولا يعني انه هم يختاروا انه ابو مازن مين مختاره مين بده اياه يتعامل معه يعني بالاخر بدهم هم يشوفوا بدهم العربي اللي يمشي حسب كيف ما هم شايفينه العربي الاسرائيلي אין מה לעשות. הזהות היא מרכיב כל כך מהותי בנו כבני אדם. לא משנה כמה אנשים עלולים לא לאהוב זאת, או אפילו לשנוא את זה. יותר ויותר ערבים ממשיכו לקרוא לעצמם פלסטינים. אולי אלה מתנגדים לכך, לתם אולי משפט תגובה הולם בסוף ההופעה. סלאם עליכם.